אורזת את זה, אורזת את זה. כרטיס שורה 14. לא, אתה שם מלאה, אין לך מקום. לא, אבל אנחנו עשינו צ'ק-אין בזמן, זה לא קשור אלינו. עומר, אני אוהבת אותך. אמא, איזה יופי, איזה פאקינג פחד, מי פאקינג גאד. בוא מהר, כבד. מה אכלת? הכל, פשוט הכל. מה? אתה יודע מה זה הכל? מה? תגיד משהו, אני אגיד לך אם לא אכלתי אותו. ספגטי בולונז? אכלתי. צלעות? אכלתי. דג? אכלתי. שרימפס? אכלתי. סלטים? אכלתי. ריזוטו? אכלתי. פיצה גם. צ'יפס גם. היא אמרה לי אם תבין שרק אתה ואין שני. I love you till the end of time. תביא לי צ'יפס, אני אביא להם. ממש לא, הם לא יעזבו אותנו. לא, לא, לא. תביא לי הם צ'יפס. לא יעזבו אותנו. רק? אמא, זה פיזית לא יוצאת מהאוטו כי אני מפחדת. אז אמא לי. איזה פחד. אבו פאקינג נפחה. לא, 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 לא. לא, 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 לא. לא, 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 לא. אודי, אני במעגל שלהם, אודי. שימי לי את הסאונד הזה. תראה אחי אודי, תראה מה איפה אני אודי. בסדר, לא לפחד. אחי, אני במעגל שלהם, אודי. וואי, זה אוכל שממש קשה להקיא אותו. איך, אתה צילמת את זה? דוחה. פאץ', זה אוכל שממש קשה להקיא.